אז מה שאני רוצה שוב לעשות אתכם בפרזנטציה הזאת זה לדבר אתכם על פיצ'ר שהוא מאוד מהותי ב-Wi-Fi 6, מולטי-יוזר מיימו. שוב, אנחנו נעבור קצת על העקרונות, נבין למה זה כל כך מהותי, ואז אנחנו נצלול לנל ספייס פרוג'קשן, נסתכל קצת על, על השוואות, ואם יש לכם שאלות אז אתם יכולים לשאול, אותי בכל רגע. אני רוצה אבל להתחיל מאיזושהי מוטיבציה לדאונלינק מולטי-יוזר מיימו, בסדר? אז כדי לעשות, לקבל את המוטיבציה הזאת, אני רוצה להסתכל על מצב שבו נניח יש לי משדר שיש לו, שתי אנטנות. עכשיו, כדי שיהיה לי קל בחיים, האנטנות הן אומניות והמרחק ביניהם הוא חצי למדה, כדי שהכל יהיה כזה קלאסי. נניח משדר שמשדר משתי אנטנות, עובר ערוץ פרופוגציה, ונניח, שוב, בהתחלה, שערוץ הפרופוגציה כולל החזר אחד או מסלול אחד, שוב, אנחנו רק מתחילים, אז אנחנו keep it simple, והוא מגיע אל המקלט, ולמקלט יש שלוש אנטנות. זאת אומרת, יש לנו מערכת מיימו של 2x3, כן? ואני מניח שלשם הפשטות, כרגע שערוץ הפרופוגציה שלי הוא יחיד, וגם כאן אני באנטנות אומניות, ואני בלמדה חצי separation בין האנטנות שלי. אז אם אני מסתכל נניח במונחים של הסטירינג וקטור, ושוב זה התיאוריה הבסיסית ביותר של מיימו, הסטירינג וקטור שלי, אז הסטירינג וקטור שמתאר או את זווית היציאה, פי, או את זווית הכניסה, תטא, הוא מתייחס להפרשי הפאזה שנוצרים בין האנטנות. בעצם הרעיון הוא שאם הסיגנל עובר פרופוגציה על גל מישורי, הוא מגיע לכל האנטנות כמעט אותו דבר, כי אם המרחק בין האנטנות הוא נגיד למדה חצי והוא מספיק קטן, הרבה יותר קצר מהאורך של המסלול, הוא יגיע בעצם לכל האנטנות באותו הגבר. מה שכן ישתנה זה תוספת הפאזה שנובעת מהמרחק הנוסף שעובר כדי להגיע לכל אנטנה. עכשיו, מכיוון שהמרחקים האלה הם כמובן תלויים בזווית ההגעה, זאת אומרת, אם לדוגמה אני מגיע ממש בבורסייט של המערך, אין הפרשי פאזות. אם אני מגיע מהזווית הזאת, יש הפרש פאזה מקסימלי של 180 מעלות בין אנטנות, ואם אני באופן עקרוני מגיע מהזווית הזאת, מהזווית תטא, אז אני צובר, אני צובר בעצם פאזה שמתאימה לסינוס תטא, וזה מה שאני רואה, מכאן. זאת אומרת, אם אני לוקח את הסטינג הבסיסי ביותר של מיימו, שוב, המתמטיקה היא כאן, אבל היא בסוף פחות חשובה, יותר חשוב להבין, הסטינג הבסיסי ביותר של מיימו, יש לי שתי אנטנות שידור, נניח שלוש אנטנות, תכף נראה שזה לא כל כך משנה, שלוש או יותר אנטנות קליטה, ואני מסתכל על על הסטירינג וקטור הזה, אני רוצה להשתמש בו, אז ערוץ המיימו שאני אראה, כן, הוא בעצם יכלול את הסטירינג וקטור שמתאים לכיוון ההגעה, תטא, וכמובן גם את כיוון היציאה פי. אבל מה שהכי מעניין והכי חשוב במשוואה הזאת, אם תסתכלו על המטריצה הזאת שנוצרה, זו המטריצה של המיימו, מה מיוחד במטריצה הזאת? מה שתי העמודות האלה? עמודה אחת היא XN, איזושהי עמודה, השנייה היא XN מוכפל באיזושהי פאזה. מה מיוחד במטריצה הזאת? תגידו, מה הרנק של המטריצה הזאת? רנק אחד. זה אומר, זה לא משנה כמה, בעצם כמה אנטנות שידור יש לי, זה לא משנה כמה אנטנות קליטה יש לי, במקרה שיש לי ערוץ פרופוגציה אחד, ואתם מהנדסים כבר מנוסים, אתם יכולים לדמיין, יכול להיות שיש יותר מאחד, אבל יש אחד נניח דומיננטי, אז המטריצה, אוקיי, לא תהיה רנק 1, אבל יהיה לה קונדישן נאמבר מאוד מאוד גרוע. זאת אומרת, היא דומינטד על ידי המסלול היחיד הזה. ואם אנחנו שוב מתייחסים לסטינג הזה, לא משנה בעצם כמה אנטנות שידור יש לי, לא משנה כמה אנטנות קליטה יש לי, המטריצה היא כזאת שהרנק שלה, הוא 1. אוקיי? אם אנחנו עכשיו הולכים ומרחיבים את הסטאפ הזה, ועכשיו פשוט באקסטרפולציה פשוטה, אני מניח שיש לי כמה מסלולי פרופוגציה, כי אתם יכולים להגיד, היי דורון, למה אתה מניח מסלול פרופוגציה אחד? נניח בחדר הזה
אם אני משדר ואתם קולטים, יש מסלול אחד שאולי נופסד, ואחד שפוגע בקיר, ואחד בקיר השני, ואחד ברצפה, ואחד בתקרה, ואנחנו מודדים במעבדה, אנחנו יכולים להגיע בקלות ל-60 מסלולים שהם גם כאלה שאנחנו יכולים להבחין בהם, וגם שיש להם אנרגיה דומיננטית, נניח עד מינוס 30 dB. בקלות אנחנו מצליחים להגיע באינדור. אז אם זה המצב, אז אם אני חוזר על הדריבציה שעשיתי קודם, כל אחד מהמסלולים יוסיף לי מטריצה שהיא רנק 1. ולכן מטריצת המיימו שלי היא תהיה בעצם סכום, אלה איזה שהם פאוט שקשורות בדילי, וכל אחת מהמטריצות שהיא אסושייטד עם מסלול, מוסיפה מטריצה שהיא רנק 1. שימו לב שכל אחד מהקומפוננטות האלה היא תלויה בזווית החדירה או זווית ההגעה של הפס ובזווית היציאה של הפס. אם אני חוזר רגע לסרטוט שעשיתי קודם, עכשיו עבור כל מסלול תהיה זווית יציאה DOD ותהיה זווית ההגעה DOA, והן באופן עקרוני יכולות להיות שונות. כל מסלול בערוץ הפרופוגציה שלי תורם למטריצת המיימו מטריצה שהיא רנק 1. כל מסלול תורם מטריצה רנק 1, אוקיי? עכשיו, כמו כל דבר בחיים, יש את הדרך האופטימית להסתכל על זה, ויש את הדרך הפסימית להסתכל על זה. הדרך האופטימית, וזה הלימון, הלימונדה ששמתי פה, בעצם אם אתם חושבים על זה רגע שוב בצורה אופטימית, אז בעצם האויב הגדול של התקשורת הספרתית במשך עשורים, שזה מולטיפאס, הוא פתאום המנוע של המיימו. האויב הגדול זה מולטיפאס. אנחנו לא אוהבים מולטיפאס, כי מולטיפאס היה מייצר לנו ה-ASI, סוגר את העין וכולי, העין של עקומת ה-ASI. אנחנו לא אהבנו ה-ASI. מהנדסי תקשורת נלחמו ב-ASI, נלחמו במולטיפאס במשך שנים, איקואליזציה כזאת עם איקואליזציה אחרת, ניסיונות להתגבר עליו, רקרסיברים ב-CDMA וכולי. פתאום האויב הגדול הזה של המולטיפאס, הוא הופך להיות המנוע שמייצר לנו את הפול רנק מטריקס. כשהמטריצה שלנו היא מטריצה שיש לה פול רנק, נניח מטריצה 4 על 4 שיש לה רנק 3, זה אומר שאני יכול לשדר בה 3 סטרימים בלתי תלויים. המנוע של המיימו זה המולטיפאס. המנוע של המיימו זה הדייברסיטי, גם בציר הדיליי, גם בציר הזווית, באנגולר ספרד ב-DOA, גם באנגולר ספרד ב-DOD. זה המנוע שלנו, של המיימו, ולכן זו דרך, בוא נאמר, זו הדרך האופטימית להסתכל על הדריבציה המאוד פשוטה הזאת שעשינו. אבל יש גם דרך פסימית להסתכל על זה, וזה בעצם מה שהתחלתי לדבר עליו קודם. והדרך הפסימית היא, בואו נניח שאני תחנת בסיס או access point, ואני מתקשר איתכם. תראו, בתנאים שאנחנו נמצאים עכשיו, נניח אני מדבר עם רועי, כן? ידידי הטוב, עושים את זה הרבה. בתנאים שאני נמצא עכשיו, הקומפוננטה של ה-line of sight לרועי היא תהיה הרבה יותר חזקה מכל ההחזרים שמגיעים מהצדדים. מה שאומר זה, כשאני אדבר עם רועי, שימו לב, נקודה נורא נורא חשובה, לא משנה כמה אנטנות יש לי, ולא משנה כמה אנטנות יש לרועי, כשאני מדבר איתו, אני בעצם רנק 1. מה זה אומר שאני רנק 1? כמה סטרים אני יכול לשדר אליו? אחד. שימו לב לתסכול. אני מחזיק מערך של 16 אנטנות. לרועי, חמדולילה, יש מערך של 8 אנטנות. עוד פעם, לא ריאליסטי. אין לנו בצד של ה-UE, של ה-STA בדרך כלל 8 אנטנות. אבל בואו נלך לאקסטרים. לי יש 16, אני high-end AP, לרועי יש 8, אבל בסוף אני יכול לשדר סטרים אחד. רגע. כשאני מדבר אליך, אם אני מדבר אליך, ואני עושה סינגל יוזר מיימו, אני יכול לשדר סטרים בודד. אז בעצם, מה שאנחנו מבינים זה שהדרך היחידה שלנו, פרקטית, בתקנים המתקדמים שכוללים הרבה אנטנות, נניח בצד של ה-IP, ו/או הרבה אנטנות בצד של הסטיישן, יותר נכון, ובצד של הסטיישן, הדרך היחידה שלי להמשיך להגדיל את הקצב, והרי זאת כל המטרה שלנו בתקשורת מתקדמת. אנחנו רוצים להמשיך להגדיל את הקצב. אז אנחנו בונים מערכים, נניח AP עם 16 אנטנות ולא עם 8 אנטנות.
או ב-5G גם 32 ו-64 ו-128 ומערכים של מסיב מיימו, אנחנו מגדילים את כמות האנטנות כי אנחנו רוצים יותר קצב. אז אנחנו משיגים יותר קצב קודם כל בתקשורת מתקדמת אחד שאנחנו מגדילים את הבנדוויס. אבל זה טריוויאלי. אם אני עובר מ-20 מגה ל-40 מגה, ל-80 מגה, ל-160 מגה, ברור שאני יכול כאילו לשכפל את המערכת ולהגדיל את הבנדוויס שלי. אז זה אנחנו מבינים. אני רוצה להמשיך להגדיל את הקפסיטי שלי, אז אני מגדיל את מימדיות המיימו שלי. איזה עוד כלים יש לי? אין לי כל כך. אני מגדיל את המימדיות מיימו. אבל אנחנו מבינים שבסינגל יוזר מיימו, שזה בעצם נניח מה שעשינו עד 11N וב-11AC, ב-Wi-Fi 5, עשינו זה רק בדאונלינק, עשינו כבר מלטי יוזר מיימו. בסינגל יוזר מיימו, אני לא יכול להתקדם. איך אנחנו מסבירים שזה עובד די טוב? אני שם ב-Line of Sight, אני עדיין רואה את כל הסטרימים עובדים. בעולם המעשי, זה גם בסימן. אז בעולם המעשי בעצם יש שני פקטורים. פקטור אחד זה שבדרך כלל אנחנו נעבוד עם מערכים שהם דואל פולריזד, ואז אם יש לי שתי פולריזציות, אז גם, אפילו אם הם לא בדיוק ב-90 מעלות, אז גם ב-line of sight יש לי שני סטרימים. זאת ההערה שכתבתי כאן. לא התייחסתי לדואל פולריזיישן. בחיים האמיתיים אנחנו כן עובדים עם מערכים שיש להם את שתי הפולריזציות, אבל אז אנחנו חסומים בשני סטרימים. יש רפלקציה בקיר, עושה סיבוב פולריות ואז אתה תגיע... לא, אפילו, אני אומר, אפילו אם אני ב-pure line of sight ואין שום רפלקציות, אני בעולם שאין בו שום, בחלל. אם יש לי שתי פולריזציות, יש לי שני סטרימים. הדבר השני זה שעדיין יש לי החזרים מועטים. עכשיו, גם אם ההחזר שלי הוא 20 dB מתחת, אבל ה-SNR שלי הוא מאוד מאוד גבוה, בסדר, נגיד אני מגיע בבינוס 40 dB. בסדר, אז יש לי 20, עוד סטרים, 20 dB יותר נמוך. הוא לא יתרום לי הרבה בקפסיטי, אבל אני עדיין אראה אותו. אבל אם אתה עושה חשבון כמה סטרים של 20 dB יותר חלש, תורם לטוטל קפסיטי, כמעט שום דבר. אתה תראה אותם, אבל הם נורא נורא חלשים. הם נורא נורא חלשים. התרומה שלהם לקפסיטי שאתה מעביר היא מאוד קטנה. אני אגיד לך את זה, ואני אגיד לך יותר מזה, בווי-פיי לדוגמה, שבו הם גורמים לך נזק, כי בווי-פיי יש לך MCS אחד לכל הסטרימים. ואז יש לי סטרים אחד חזק ב-20 dB מהסטרים השני. אוקיי, זאת הדרך האופטימית. הדרך הפסימית, יש לי סטרים חלש ב-20 dB מהסטרים הראשון. זאת אומרת שהסטרים של ה-20 dB down הוא זה שיגרום את כל האירורים. הסטרים החזק של ה-20 dB, הוא לא ייתן לי כמעט שום דבר מעבר לחלש. אז בסוף הפער הזה הורג אותי בכל מקרה. בסדר? גם אם אני רואה את הסטרימים הם חלשים ולא תורמים כמעט שום דבר, הם יכולים אפילו לעשות את ההפך. אוקיי? אז זו הדרך השנייה להסתכל על זה. אז איך, כן, סליחה. אז בגלל זה אמרת שמשיג שאתה line of sight, או לא line of sight, לא משנה, אחד לאחד, אז יש לך סטרים יחיד, כי כל דבר אחר הוא פשוט... מה שאני אומר זה שבתרחישי line of sight, אני דומיננט על ידי סטרים אחד במצב של co-polarized antennas, כל הדואל, עם דואל פולרז אני מגיע לשתיים, אבל הרבה מעבר לזה אני לא יכול. וגם אם אני מצליח להגיע, זה כמעט לא תורם משום דבר לקפסיטי. ואני אומר, זה אנחנו רואים בניסויי שדה, אין שום שאלה לגבי העניין הזה. עכשיו, אם אני בתרחיש שאני לא ב-line of sight או near line of sight, נניח אם אני access point ואתה נמצא מאחורי הקיר, זה סיפור אחר. כן? כי אז ה-scattered energy הוא הרבה יותר חזק מה-line of sight energy. אוקיי. אז מה בעצם הדרך לפתרון של הבעיה הזאת? הדרך לפתרון היא בעצם לומר, אוקיי, אני AP, יש לי 16 אנטנות, למה לדבר עם סטיישן אחד בו זמנית? בוא נדבר עם כמה? בוא נדבר, בדוגמה הזאת יש לי 4? בוא נדבר עם 4 סטיישנים בו זמנית. בואו נשתמש במה שנקרא multi-user diversity. כל התיאור שתיארנו קודם לגבי הרנק 1 וכולי, התייחס למצב שהאנטנות שלי עם co-located, נניח מרחק של חצי למדה אחת מהשנייה, ואני נמצא בפאר פילד. אבל אם נגיד אני עכשיו AP, מה השם שלך? גדי. אני מדבר עם גדי, ואני מדבר עם רועי, ואתה? ותום. אני מדבר עם גדי, רועי ותום. כל אחד מהם נמצא במרחק די גדול אחד מהשני. זאת אומרת, גם אם אני בתרחיש של line of sight או near line of sight, עדיין יש לי אחלה diversity. אין לי, המטריצה שלי תהיה מטריצה full rank, אם בחרתי אותם באיזושהי צורה סבירה, שלא כולם יושבים אחד על השני, המטריצה שלי תהיה full rank גם בתרחיש המאוד מאוד פשוט וסביר וטיפיקלי הזה, של near line of sight propagation. כן, זה הבדל מהותי, כי עכשיו האנטנות שלהם לא co-located, וכל החישוב הזה של הרנק 1 בעצם
בעצם לא תופס. אני יכול לשדר לכמה סטיישנים בו זמנית, על אותם משאבים של תדר, וכמובן אותם משאבים של זמן, ואני יכול לנצח את הרנק 1 פרופוגיישן הזה של הסינגל, או רנק 2 במקרה של דואל פולרייז, של סינגל יוזר מים. אוקיי? אבל זאת סכמה יותר מסובכת עכשיו. למה יותר מסובכת? לפני שאנחנו צוללים פנימה, במה הסכמה הזאת שונה מהותית מסינגל יוזר מים? גם בסינגל יוזר מים יש הפרעות. מה שמגיע לאנטנה אחת, מגיע גם לאנטנה השנייה. יפה מאוד. יפה מאוד. במקרה של סינגל יוזר מים, כל האנטנות שלי, נניח ארבע אנטנות משדרות לארבע אנטנות קליטה. כל הארבע אנטנות קליטה עושות joint detection. הם לצורך העין, אפילו בדיטקטור הפשוט ביותר, יכולות להפוך את מטריצת המים ולהפריד. אבל במקרה הזה, לכל סטיישן מסכן יש אנטנה אחת, הוא לא מקבל את האינפורמציה שהגיעה לסטיישנים האחרים, הוא לא יכול לעשות joint detection, ולכן התפקיד שלי בתור משדר זה לדאוג למצב של near zero multi-user interference. התפקיד שלי עכשיו הוא לדאוג שהאינפורמציה שאני משדר לסטיישן 1 מגיעה אליו, ולא מפריע לסטיישן 2, 3 ו-4, וההפך. איך אני יכול לעשות את זה? קודם כל שרון, עם? נלינג. עם נלינג. הדרך לעשות את זה, זה להשתמש בידע על הערוץ. שימו לב, זה הבדל מהותי מסינגל יוזר מיימו. בסינגל יוזר מיימו, המשדר באופן עקרוני, יש כמובן סכמות שיכולות לשפר, אבל באופן עקרוני לא צריך לדעת שום דבר על הערוץ. זה טבעי בתקשורת להניח שהמקלט יודע את הערוץ, כי יש לו מנגנון channel estimation וכולי, זה פחות טבעי להניח שהמשדר יודע את הערוץ. בסינגל יוזר מיימו, אני לא צריך לדעת את H. אני יכול פשוט לשדר את האינפורמציה שלי באופן בלתי תלוי מכל אחת מאנטנות השידור שלי. אני כמובן יכול לשכלל ולכוון וכולי, אבל זה לא הכרחי, זה לא מנדטורי. במלטי יוזר מיימו, תרף אנחנו נראה, אני לא יכול להתקדם בכלל אם אני לא יודע את מטריצת הערוצים. המשדר, ה-AP במקרה הזה, צריך לדעת את מטריצת הערוצים, והוא ישתמש בה כדי לייצר את הנלינג ששרון דיבר עליו. תרף אני אצלול טיפה יותר, אבל חלקכם אנשי ערף, המטרה שלי בעצם להשתמש בידע על סביבת הפרופוגציה כדי לייצר התאבכות בונה במקום אחד והתאבכות הורסת במקום אחר. כן? התאבכות הורסת זה אומר שבעצם הסיגנל שהמפריע ידעך בצורה כזאת שלא יפריע לסיגנלים האחרים. בואו נדבר על העניין הזה טיפה, על העניין הזה טיפה יותר. אז בואו נניח שאני רוצה לשדר עכשיו את הוקטור, את הוקטור S, ואני מתחיל מבעיה של N על N, 4 על 4, לשם הפשטות, כדי שלא נתעסק בפסאודו אוניברסים וכאלה. אני רוצה לשדר וקטור S, נגיד וקטור באורך 4, S1, S2, S3, S4. S1 מתאים לסטיישן מספר 1, S2 לסטיישן 2, 3 ו-4, וקטור בגודל 4 על 1. אני רוצה לשדר אותו, אבל אני רוצה לשדר אותו באופן כזה, שאחרי שהוא עובר פרופוגציה דרך הערוץ H, אחרי שהוא עובר את H, אני רוצה שהמטריצה H כפול W, הפריקודינג שלי, או נתחיל ככה, אני רוצה שאחרי שהוא עובר את H, סטיישן 1 יראה רק את מה שמגיע לו, רק את S1, עם איזשהו סקיילינג, סטיישן 2 יראה רק את S2, 3 רק את 3 ו-4 רק את 4. אם אני מגיע למצב שכל סטיישן, כל מקלט, רואה רק את הסימבול שמגיע לו, אז בעצם הרגתי את בעיית ה-multi-user interference. מתמטית, במקום לשדר את S, את הוקטור S, שזה מה שהייתי עושה נניח בסכמת סינגל יוזר מיימו הפשוטה ביותר, ספשייל מלטיפלקסינג, אני אשדר W, מטריצת פריקודינג W כפול S, ומתמטית הדרישה שלי זה ש-H כפול W תהיה מטריצה דיאגונלית. שוב, מה זה אומר שהמטריצה היא דיאגונלית? מה זה אומר שהמטריצה היא דיאגונלית, HW? שכל סטיישן רואה רק את שלו. אוקיי, עם איזשהו סקיילינג, הוא יעשה channel estimation, תקן את הסקיילינג. אבל בעצם הדרישה הזאת לדיאגונליות של H כפול W אומרת, הערוץ האקוויוולנטי, מה שהסטיישן יראה, הערוץ האקוויוולנטי HW יהיה דיאגונלי, זאת אומרת, כל סטיישן מקבל רק את הסימבול שמגיע לו, כמובן בליווי של רעש, אנחנו לא יכולים, אין לנו שליטה על הנושא הזה. בואו נסתכל על בואו נאמר, הארכיטקטורה, כן. לא צריך לדרוש מה...
נגיע לשם, נגיע לשם. ברור שכן, כן? אבל אני מתחיל פשוט. נגיד שיש הפיכה, מתחילים פשוט. עכשיו, יש לי עוד אילוץ בעצם, שאני לא אומר אותו אקספליסיטלי, אבל הוא ברור, אני צריך לשמור את הספק השידור שלי קבוע. אז בואו נניח כאן שהספק השידור שלי הוא יוניט, אחד. כן? בואו נחשוב על איזושהי גישה לפתרון מאוד מאוד פשוטה, שמצד אחד דואגת שהסיגנל שמגיע לכל אחד מהסטיישנים שלי יתאים למטריצה דיאגונלית, זאת אומרת הוא לא כולל שום הפרעה, שום מלטי יוזר אינטרפירנס, ומצד שלי הוא שומר את זה שהנורמה של הסיגנל המשודר, שההספק, הטוטל פאוור של הסיגנל המשודר מכל אנטנות השידור שלי הוא אחד, כדי שנוכל להשוות תפוחים לתפוחים. אז אם לדוגמה, אני לוקח את איזושהי מטריצה דיאגונלית D, שימו לב שבעצם כל פריקודר שהוא H מינוס 1, H זה הערוץ שאני מניח שאני יודע אותו במשדר, H מינוס 1 כפול D חלקי הפורביניוס נורם, זה בעצם כמו שורש האנרגיה של H מינוס 1 כפול D, החלוקה בפורביניוס נורם של H מינוס 1 D, כל תפקידה פשוט לנרמל את זה כדי שהספק יהיה 1. אם אני בוחר את הפריקודר הזה, אז תראו מה קורה אם אני שם פה H כפול W, H מינוס 1 כפול D, קיבלתי סקיילינג של D. אוקיי? הבחירה הפשוטה הזאת של ה-Channel Inversion, כן? של ה-Channel Inversion, אוטומטית מביאה אותי למצב הרצוי שבו אני מבצע הפרדה מלאה של הסיגנלים במרחב, מטריצה שהיא בעצם, המטריצה האקוויוולנטית שלי, של HW, הופכת להיות דיאגונלית, והחיים שלי מצוינים, כן? עכשיו אני רוצה להתייחס למה שינון שאל, הרי זה לא יכול להיות כל כך פשוט, נכון? זה לא יכול להיות כל כך פשוט. בואו נסתכל קצת, מה יהיה ה-SNR, מה יהיה ה-SNR בכל אחד מהמקלטים שלי? כי בסדר, זה שהצלחתי לדכא את ההפרעה, זה עדיין לא אומר לי שום דבר על הביצועים של המערכת שלי. אז בואו ניקח לשם הפשטות, נבחר D שווה I, לא ננסה לייצר איזושהי עדיפות ל-user, I כמובן מטריצה identity, מטריצה הדיאגונלית. אם אני בוחר D שווה I, בואו נסתכל שוב על המבנה של הפריקורדר שלי, אגב, ל-W קוראים פריקורדר. אם אני בוחר את D שווה, אז תחשבו, D נעלמת פה, אני מקבל ש-W, H מינוס 1, חלקי פורביניוס נורם של H מינוס 1. שוב, הפורביניוס נורם במכנה, כל תפקידו רק לדאוג שההספק המשודר יהיה 1. אז אם אני בוחר את הבחירה הכי פשוטה וטריוויאלית הזאת, אני רואה שבעצם Y, הסיגנל במקלט, יהיה שווה ל-H כפול W, H מינוס 1 כפורביניוס נורם, H מינוס 1, S ועוד רו N. שני החבר'ה האלה מבטלים אחד את השני, H ו-H מינוס 1. אנחנו נשארים רק עם הפורביניוס נורם הזה. זאת אומרת שה-SNR במקרה הנחמד הזה ש-D שווה I, הוא יהיה זהה לכל אחד מהסטיישנים. ה-SNR שלי בכל אחד מהסטיישנים הוא אותו דבר, והוא 1 חלקי רו בריבוע, זאת אומרת ה-SNR על האנטנה המקורי, מוכפל ב-H מינוס 1 פורביניוס נורם סקוויר. מה זה מטריצה פורביניוס נורם סקוויר? מה זה הפורביניוס נורם סקוויר של איזושהי מטריצה? אם יש לי פה איזה טוש. אם יש לי איזושהי מטריצה, ואני מתעניין בפורביניוס נורם סקוויר שלה, הדבר הזה זה בעצם, אתם יכולים לחשוב עליו, האנרגיה של המטריצה. מה זה האנרגיה? סכום כל הריבועים על כל האלמנטים של המטריצה. בסדר? זה סכום I, סכום J. של AIJ בריבוע. וכמובן שבלי הריבוע זה יהיה השורש של הדבר הזה. מה ההבדל בין הפורביניוס לנורמה 2? זה בעצם, למטריצה אין נורמה 2. לווקטור יש בנורמה 2. זה נכון עכשיו כמו הרחבה של נורמה 2 לפורביניוס. אז בעצם הפורביניוס נורם סקוויר אומר, אם אני מדבר על זה לוסלי, כמה המטריצה גדולה. גדולה במובן של כמה אלמנטים של הגדולים. אז ינון, בגלל ששאלת, מתי האלמנטים של מטריצה של H מינוס 1 יהיו גדולים? מתי H מינוס 1 תהיה מטריצה גדולה? בואו ניקח דוגמה, בסדר? בואו נשווה שתי מטריצות.
אחת תהיה 1, 1, 1, מינוס 0, 9, 9, והשנייה תהיה 1, 1, 1, 0, 9, 9. שימו לב, אותה מטריצה, כל ההבדל זה שאני משחק עם הפולריות של אחד הרכיבים שלה. האינברס של המטריצה הזאת יהיה גדול או קטן? של המטריצה הזאת, גדול או קטן? אתם זוכרים איך עושים אינברס? מחליפים מינוס ומחלקים בדטרמיננטה. זאת אומרת, הכל זה שאלה של הדטרמיננטה. מה הדטרמיננטה של המטריצה הזאת? זה כפול זה, נכון? מינוס 99, מינוס 1. בסדר, דטרמיננטה אחלה, כן? מה הדטרמיננטה של המטריצה הזאת? האינברס של המטריצה הזאת יהיה פי 100 יותר גדול מהאינברס של המטריצה הזאת. שים לב, זו אותה מטריצה. כל מה ששיחקתי זה רק עם הפולריות של האיבר הזה. כשהעמודות של המטריצה דומות, כן? זה אומר שבעצם המטריצה היא קרובה להיות רנק 1, כן? כשהעמודות של המטריצה דומות, האינברס שלה יגדל מאוד. עכשיו, מה זה העמודות של המטריצה שלנו? מה זה העמודות של H? זה ערוצים, הערוצים לסטיישנס שלנו. עכשיו תראו, יש בזה המון היגיון פיזיקלי. אם הסטיישנים שלנו קרובים אחד לשני, מה השם שלך? אדם. אדם ותום. אדם, אני אוהב, זה השם של הבן שלי, זה אחלה שם. אם אני משדר לאדם ותום ביחד, אדם ותום מאוד מאוד קרובים פיזיקלית אחד לשני. זאת אומרת שהערוץ שאני אראה, בטח בפארפילד, אם הם מאוד מאוד קרובים, יהיה מאוד דומה. ערוץ דומה, האינברס של המטריצה יהיה מאוד מאוד גדול. אם אני אשדר לתום ולגדי, נכון? דני, סליחה, אלף סליחות. לתום ולדני, העמודות מאוד מאוד שונות, ולכן האינברס, טוב, במקרה הזה זה משהו כמעט אורתוגונליות, כן? העמודות מאוד שונות, האינברס יהיה נהדר. אבל תראו כמה התוצאה הפשוטה הזאת היא insightful. תבחר יוזרים קרובים אחד לשני, בתוך הגרופ הזה של למדת יוזר מיימו, אכלת אותה. תבחר יוזרים קרובים, זה אומר ש-H-1 תהיה מטריצה גדולה. אם H-1 מטריצה גדולה, אנחנו מחלקים בפורביניוס נורם שלה, אז אנחנו מקטינים כאילו את הספק השידור, האפקטיבי, מה שאנחנו נראה במקלט, זה סיגנל חלש, SNR רע. כן? אז כמובן, שכשאני עושה את הארכיטקטורה הזאת של ה-Downlink Multi-User MIMO, נורא נורא חשוב, זה גם הנושא של הסלייד הזה בעצם, נורא חשוב איזה גרופ אני משדר. עכשיו, אם נניח אני AP ואני מסוגל לשדר לארבעה סטיישנים בו זמנית ואני רוצה לתת סרוויס לכולכם, אני לא אבחר את הארבעה האלה ואני אשדר להם ביחד, ואחר כך את הארבעה הקרובים האלה ואני אשדר להם ביחד, זאת תהיה אסטרטגיה גרועה ביותר מבחינתי. מה תהיה אסטרטגיה טובה? דני, טק, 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 אחד, ושתיים, ושלוש. לבחור תמיד יוזרים שנניח מבחינה זוויתית הם פורסים את המרחב שאני נותן לו סרוויס. אנחנו מבינים, אז בלי להיכנס לכל הפרטים, שחלק נורא נורא חשוב במנגנון של מלטי יוזר מיימו, זה לבצע את הבחירה הזאת. נכון? בעולם אין אופסייט. לא. כי בעצם באינטרפטציה שנתתי שהבחירה צריכה להיות שמבחינה זוויתית היא line of sight, אבל האינטרפטציה המתמטית שאני צריך לבחור אותם ככה שהערוצים שלהם הם בעלי קורלציה נמוכה היא לא line of sight. בסדר? אז תראו, באופן מה בעצם תהיה קריטריון הבחירה או הבחירה האידיאלית של סטיישנים. איזה תכונה תהיה להם שהיא תהיה הטובה ביותר? שמה הם יהיו? זה מתחיל באורתו. אורתוגונלי. אם אני בוחר סטיישנים שהערוצים שלהם אורתוגונליים אחד לשני, אני חושב שעוד פעם, אני חושב שזה גם כן, זה ממש insightful לעניין הזה. אם אני אבחר סטיישנים שהם אורתוגונליים, ונניח שאני אומר, אתה יודע מה, עזוב אותי מכל הסיפור הזה, אני אשדר לכל סטיישן את הפרימיטיב
פריקודר, הוקטור הטוב ביותר מבחינתו. אני מתעלם מכל האחרים. אני מדבר איתך עכשיו, רואי, לא אכפת לי מכל האחרים. אני עושה את הפריקודר הטוב ביותר מבחינתך. מה הפריקודר הכי טוב לסטיישן בודד, בסינגל סטרים? מקסימל רשיו טרנסמישן. זה בעצם תשדר על הקונג'וגייט של הערוץ שלו ותחלק בנורמה של הוקטור. זאת אומרת, שאם בחרתי אותם שהם אורתוגונליים, ולכל אחד אני משדר עם הבים פורמר, עם הפריקודר הטוב ביותר מבחינתו, תוך כדי התעלמות מוחלטת מהאחרים, מה יקרה באחרים? מה יקרה באחרים עם אורתוגונליים? הוא יתאפס. שימו לב, זה נקודה מאוד מאוד חשובה. אם בחרתי את ה... אני אומר, loosely speaking, אם בחרתי את היוזרים שלי נכון, מה זה אומר נכון? זה אומר שהעמודות שמתאימות להם הן אורתוגונליות. אם בחרתי את היוזרים שלי נכון, אני בעצם יכול לתת לכל אחד מהם את הפריקודר המושלם מבחינתו, רק מבחינתו באופן אישי, אבל בגלל שהיוזרים שלי הם אורתוגונליים, התרומה של רועי תתאפס אצל דני באופן אוטומטי, אם הם אורתוגונליים. בסדר? ולכן אתם יכולים לבוא ולומר, אוקיי, דורון, אז יש לנו קריטריון מאוד ברור, וואו, איזה כיף. יש לנו קריטריון, הוא אחראי לכתיבה של חלק גדול מהפטנטים שלי. יש לנו קריטריון מאוד ברור למה זה בחירה של Downlink Multi-User MIMO Group. תדאג שהסטיישנים שלך יהיו אורתוגונליים. עכשיו, זה קל לומר וקשה לעשות. למה זה קשה לעשות? זה קשה לעשות כי בעצם אנחנו לא אומרים את זה explicitly, אבל אנחנו מדברים על מערכת שהיא OFDM MIMO. כל הניתוח הזה שאני מראה, שבו בעצם מטריצת הערוצים היא מטריצה, הרי לא דיברתי פה על קונבולוציות ולא דיברתי על שום דבר, אני בעצם מדבר, כל הניתוח מדבר על סאבקרייר בודד של OFDM. בסאבקרייר בודד של OFDM זה המודל. אבל זה בעצם אומר שאם אני נותן הלוקציה בציר התדר, ואני רוצה לשדר בדאונלינק מלטי יוזר מיימו, כדי להיות במצב האופטימלי הזה של יוזרים אורתוגונליים, הם צריכים להיות אורתוגונליים על כל האלוקציה בתדר. אבל זה לא קורה. זאת אומרת, בערוץ pure line of sight, שבהם הערוצים בכל התדרים הם אותו דבר, וכל היוזרים שלי כמו שען, סידרתי אותם ככה שהם יהיו לחלוטין אורתוגונליים, זה אפשרי, אבל בערוץ של מלטיפאט, שבכל סאבקרייר, בכל נקודה בתדר שבה אני עובד, הערוץ הוא אחר, איך תמצא את היוזרים שהם אורתוגונליים בכל ציר התדר? אימפסיבל. בסדר? זה לא קורה, זה לא קורה. ולכן, מה שאנחנו עושים, אנחנו אומרים, תשמע, העיקרון המסדר, הקריטריון, הכוכב הצפון שלי הוא לחפש יוזרים שהם די אורתוגונליים, שבעלי קורלציה נמוכה. אני יודע שאני לא יכול למצוא פתרון שהוא אידיאלי, שימו, אני משתמש במושג אידיאלי ולא אופטימלי. אידיאלי זה אומר, כולם אורתוגונליים, כל אחד מקבל את ה-MRT שלו, לא מפריע לאחרים. אני יודע שהפתרון האידיאלי הוא לא אפשרי. אז אני הולך לפתרון האופטימלי, והפתרון האופטימלי תחפש קבוצות של יוזרים שהקורלציה ביניהם היא מאוד מאוד נמוכה. חלק גדול מאוד זה נקודה נורא חשובה, חלק גדול מאוד מהעבודה שאנחנו עושים בדאונלינק מלטי יוזר מיימו, זה הפורמיישן של הגרופס. זה לאסוף את הצ'אנלים מהסטיישנים ולהחליט למי אני יכול לשדר עם איזו קבוצה. איזה סטיישנים יכולים לחיות ביחד בצוותא ואיזה יוזרים הם קרובים מדי ואני לא יכול. ושוב, התשובה הזאת היא בעצם תשובה תלוית תדר. ולכן בתוך כל האלוקציה שלי, הסקדג'ור שלי צריך לקחת בחשבון את העניין הזה. ויכול להיות שבתדרים מסוימים שני יוזרים הם נהדרים ובתדרים אחרים הם פתאום נהיים יותר מדי קורלטים ואני זרוק אותם החוצה. זאת אומרת, אז מה שאני רוצה להדגיש בעניין הזה, זה שנניח התקן, בין אם זה Wi-Fi 6 או 5G או LTE Advanced וכולי, לא יגדיר איך מבצעים את הגרופינג הזה. זה כל אחד יעשה בעצמו. התקן בדרך כלל יגדיר את האקסצ'יינג', לדוגמה איך אתה מדווח את הצ'אנל וכולי. איך אתה מבצע את הגרופינג ואיך אתה מחשב את הפריקודר וכולי, זה כבר implementation specific. אבל שימו לב, ותכף אני אתן לכם דוגמה עוד הרבה יותר דומיננטית, ואתם כבר יכולים לדמיין שמי שיעשה עבודה לא טובה, נניח באופן רנדומלי, או first come, first served, כן? פשוט מי שקליינט שמגיע, אני מחבר אותו לקבוצה ויוצא לשידור, אתה יכול להגיע לביצועים נוראים. עבודה טובה בעולם של הגרופינג יכולה לקחת אותך לפרומיסד לנד. כן? כן.
איך יצא לכם מבחינת, עכשיו בשביל השקף שציירת את ארבע קליינטים של אנטנה אחת עם המשדר של ארבע אנטנות, עכשיו בשביל לשדר לכל הארבעה במקביל, אתה צריך שכל אחד מהם קודם ישדר לך בסיסו את הערוץ שלו. נכון. אתה ב-80 מגה ירצה איקס עם המון סאב-קריירים, אתה צריך עכשיו ארבע תשדרות מאוד ארוכות בשביל להצליח פעם אחת לשדר לכולם. לפחות בקואלקום, אני יודע, זה פעם אחת סאונדינג כל פקט. לעומת זה היית יכול לשדר להם סיסו 1-1-1-1 ולגמור ולהמשיך. כן, אז השאלה קודם זו שאלה מצוינת, ואנחנו גם מאוד עסוקים בשאלה הזאת. זאת אומרת, השאלה הזאת של איך להקטין את האוברהד של הפידבק היא שאלה מאוד חשובה. אז בואו, אני, ברשותכם, אני אדבר על זה קצת, כי זה באמת שאלה חשובה. אז קודם כל, יש שאלה מאוד משמעותית, מה הקוהרנס טיים שאתה עובד איתו. זאת אומרת, אני יכול לדוגמה לדרוש מהסטיישנים לשדר לי את הפידבק הזה, ובאופן תיאורטי, אם אני בתרחיש מספיק סטטי, זה יכול לחיות הרבה מאוד עשרות מילי, באופן תיאורטי. זה יורד עם הזמן. כן, בסדר, אפשר לדבר על כמה מהר זה יורד. אני אדבר על זה קצת בסוף, כי זו באמת שאלה נורא חשובה, הסנסיטיביות של הגישה הזאת למוביליות. אבל בוא נגיד, בתרחיש שהוא קוואזי סטטי, אני יכול לבקש מהסטיישנים לדווח, ואז יש לי זמן, אני לא חייב לבצע את השידור מיד אחרי ביצוע הדיווח. זה עניין אחד. אני גם לא חייב לבקש מהם לשדר על כל תחום התדר, אני יכול לשחק משחקים עם העניין הזה. הגישה השנייה, שהיא גם חשובה, היא בעצם איך אני בכלל מייצר channel knowledge. אז אני אפתח סוגריים קצת. בגדול יש שתי גישות. אמרנו, זה מאוד טבעי שמקלט יודע את הערוץ, זה פחות טבעי שמשדר יודע את הערוץ. אז איך אני מביא למצב שגם המשדר שלי ידע את הערוץ? אז גישה אחת היא בעצם נקראת explicit feedback. זאת אומרת שאם יש לי AP ויש לי סטיישן, אז ה-AP משדר איזשהו טריינינג סיקוונס מהאנטנות שלו, לצורך העניין, אני אחת אחרי השנייה, למרות שבחיים זה תהיה איזושהי סדרה אורתוגונלית, משדר איזשהו טריינינג סיקוונס, ואז המקלטים, זה דומה למה שרועי עכשיו אמר, ואז המקלטים מחזירים לו פידבק דיגיטלי, ומספרים לו מה הצ'אנל שהם ראו, מכל אנטנות השידור שלו. זה נקרא explicit feedback. הסכמה הזאת. וזאת הסכמה שנמצאת ב-11AX, כן? עד 11N ובסלולר יש גישה אחרת שנקראת implicit feedback. ו-implicit feedback מבוסס על עיקרון פיזיקלי שנקרא reciprocity. זה אומר שאם אנטנה אחת משדרת ואנטנה שנייה קולטת, אם הערוץ לא השתנה, הוא לא עבר הרבה מאוד זמן, ובאותו תדר, כשהשנייה תשדר והראשונה תקלוט, הערוץ יהיה אותו דבר. רגע. אתה למתקדמים. כן. אז הערוץ הפיזיקלי, זה כבר מרקוני הבין, הערוץ הפיזיקלי, הערוץ הפרופוגציה יהיה אותו דבר. אבל מה שכבר רועי אומר, וזה נכון, אבל מה לגבי ה-RF circuitry שלי, ה-PA שלי, מה לגבי ה-LNA, כן? מה הקשר? כן, מה הקשר בין PA של אחד, הסטת הפאזה וההגבר, ל-LNA של השני וכו'. אז כמובן שה-implicit feedback שבו הסטיישנים משדרים איזשהו uplink sequence, ונקרא, מתוכו משחזרים את age uplink, וממנו מסיקים את age downlink, פה יש עוד איזשהו שלב, אני אומר, בניגוד לסכמה הזאת, הסכמה הזאת מודדת רק את age downlink ומדווחת דיגיטלית מה הקלטה. בסכמה של הרסיפרוסיטי, מה שוויימקס גם כן היה מעורב בה, בסכמה של הרסיפרוסיטי, אתה מניח שערוץ הדאונלינק וערוץ האפלינק הם אותו דבר. אבל אמרנו, זה נכון בקירוב עד כדי רכיבי הערף. וזה אומר בעצם שאנחנו חייבים לבצע תהליך שהוא די כאוב של קליברציה של הערף שלנו כדי לעבוד בגישה הזאת. זאת הסיבה שהגישה הזאת היא נזרקה מה-11AC ומה-11AX. רגע. קודם כל נזרקה מה-11AC ומה-11AX כי ראו שהיצרנים לא ססים לממש אותה. בעצם כמעט אף אחד לא ממש אותה. חוץ מהעובר כמעט אף אחד לא מימש אותה, בגלל העלות גם בתהליך הייצור וקליברציות וכו'.
ולכן אמרו, תשמע, אנחנו נוותר על העניין הזה, למרות שאתם יכולים לנחש שכשכמות האנטנות פה, אנטנות ב-AP גדלה, אז מתחיל להיווצר יתרון לסכמה האימפליסית. כי בעצם סטיישן מדווח אנטנה אחת, וכמות גדולה של אנטנות יכולה לקלוט אותו. בניגוד לסכמה האקספליסית, שכל אחת מהאנטנות שידור, נניח יש לי 16, עכשיו כל אחת מה-16 צריכה לשדר. אז כמובן שמתחיל להתפתח פאו בין כמות האנטנות השידור והקליטה, כמות האנטנות ב-IP וכמות האנטנות בסטיישן, יש יתרון, מתחיל להתפתח יתרון בסנריו מסוימים לגישה האימפליסית. זאת הסיבה שנניח ב-5G, אימפליסיט קיים, כי רוצים לעבור בסכמות של מסיב מיימו. וזאת הסיבה שגם ב-11B, ב-Wi-Fi 7, עכשיו, בין היתר גם חוואוי, אנחנו מתחילים לחשוב עוד פעם על להכניס את האימפליסיט פנימה. לא, אבל הוא כן ידרוש בפרוטוקול להגדיר את הסיקוונס של הסאונדינג, ואיך משדרים, ומתי משדרים, ואיך מטריגים אותו וכו'. כמובן שזה פיצ'ר, כן. אפשר להגדיל את הסכמה הזו של AP וסטיישנים בעצם מעולם הסלולר, פרום 5G, מהפלייסטיישנים ב-UEs, ואז ה-UE מזהה מי משדר לו הכי חזק ועושה אנדובר? לא, אני לא מדבר כרגע על אנדובר בין סטיישנים. אני מדבר על, אני עובד עם סטיישן אחד, אין דבר זה סיפור אחר. אם אני מתייחס לאנטנות שידור של ה-IP, מיני בייס סטיישן. כן, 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 כן. אני יכול, וזה בדיוק מה שעושים, מודדים את האספק, עושים סקנינג, מודדים את האספק שאני קולט בייס סטיישנים אחרים, ומחליטים לאיזה בייס סטיישן להתחבר. ברור. אבל אני עכשיו כאילו מקביל את הדיון לתקשורת עם בייס סטיישן או עם AP אחד, והפריקודינג שאני אבצע איתו, אוקיי? אבל כן, זה נכון, בוודאי. אוקיי, אז אני אומר, יש שתי גישות לקבל את הפידבק הזה, אקספליסיט והאימפליסיט ב-Wi-Fi 6 נשאר, כן? יש יתרון לסכמה היברידית? כלומר, להשתמש בידע בשני עולמות, ברור שזה עוברת לשני כיוונים? לא בהכרח. קודם כל, בוודאי שכן. אני אדבר על זה טיפה בסוף, כי אנחנו פשוט עובדים על זה עכשיו די הרבה, אבל אני יכול להגיד שבגדול מה שאנחנו מנסים היום זה גם להסתכל על סכמות אימפליסיט מתוחכמות שבהם נניח הרבה סטיישנים משדרים יחד ואז חוסכים את הזמן, כי אם אני יודע לקלוט מלטי יוזר מיימו אז אני גם יודע לקלוט את הדבר הזה, ואנחנו גם מחפשים דרכים עדיין להישאר בעולם שהוא נטול קליברציות ולכווץ מאוד את כמות הפידבק שאנחנו עובדים איתו, אני טיפה אדבר על זה אחר כך, אבל כן, בהחלט כן. האם האורטוגונליות מורידה את הצורך של להגיע לעוצמה זהה בכל הסטיישנים? עוד פעם, באופן תיאורטי, כן, תראה, באופן עקרוני לא דרשתי פה שהסטיישנים יהיו בעלי אייג'ים עם נורמות זהות. לא הייתה, בשום מקום לא הייתה דרישה כזאת, ואם אני חוזר אני כבר בשקף הזה, אם אני חוזר לשקף הזה, אז אני יכולתי לדרוש שהמטריצה הפוסט-ריקורדינג שלי תהיה דיאגונלית, ולא בהכרח ה-identity matrix. אני יכול לספוג שינויים אפילו גדולים בעוצמה של הסטיישנים. אז אני אומר, מבחינה, בוא נאמר, מבחינה עקרונית אין דרישה כזאת. אבל הדרישה הזאת קיימת משיקולים אחרים, כי המודל הליניארי הזה הוא תופס עד כדי, אתה יודע, עד כדי ערך מסוים. כשמכניסים אלמנטים לא ליניאריים, ואני לא אדבר עליהם כאן, אז אני לא רוצה שיהיה לי אופסט יותר מדי גדול בין סטיישנים, כי אז אפילו ספיל אובר קטן מאוד מסטיישן אחד כבר מפריע לסטיישן האחר. כן, אני צריך לדאוג שיהיה איזשהו איזון ביניהם. אתה מבין למה אני אתכוון? אפילו אם אני 30 dB יצרתי ספיל אובר מסטיישן אחד, מאפקטים לא ליניאריים לסטיישן אחר, לסטיישן של 30 dB יותר חלש, זה פתאום 0 dB הפרעה, כן? אז אני לא רוצה להגזים עם במקום להיות עם אומני אנטנה שהוא מגיע באמת לכל הסטיישנים, נגיד, באותה עצמה, הוא יכול לחשוב על איזשהו לחבר את ה-IP למערכים של יותר... שאלה נהדרת, שאלה נהדרת. אז תראה, אם אנחנו מסתכלים, נגיד, מבחינת השוק, אז טוב, אני יכול להגיד, לדבר הרבה על השאלה הזאת. אם אנחנו מסתכלים מבחינת השוק, אז היה לנו את Go Networks עם מערכים אדפטיביים שמשנים כאילו את הפאטרן של האנטנה, ורוקוס כמובן, בעצם עשו כמעט את כל הקופה שלהם על הגישה הזאת של סמארט אנטנה וכולי. אני רוצה שתשים לב אבל שבעצם שני דברים. סמארט אנטנה או אנטנה שיש לה פאטרן, אפילו אם הוא לא סמארט, פאטרן קבוע, זה דבר שבגדול עובד בכל התדרים. הוא לא תלוי תדר, זאת אומרת אם אני זז סאב-קרייר הצידה, הוא לא הולך להשתנות.
זה אני רוצה שתשים לב לדבר אחד, ולכן בעצם כל העבודה שלי, בניגוד למה שאני עושה כאן, שאני יכול בכל סאבקרר לעשות משהו אחר, אני יכול להחליט שבחתיכת תדרים, 26 טונים, אני עובד עם היוזרים האלה, ב-26 טונים אחרים אני בכלל עובד עם היוזרים האלה, כי אני במערכת OFDM8, כן? אם אני עובד בסמארט אנטנה, זה חוסם אותי. כי בעצם אותם אלמנטים שיש להם כיווניות פיזיקלית אחת, צריכים לעבוד בכל התדרים. אבל זה קצת סותר את הגישה הזאת. אם אני לוקח את זה ל-OFDMA, וכל התקנים המודרניים עם OFDMA, אז בעצם בכל חתיכת תדר, נגיד מתוך ה-160 מגה, אני יכול לעבוד ב-10 מגה עם הסטיישנים האלה, וב-10 מגה עם הסטיישנים האלה, וב-10 מגה עם אלה. אם האנטנות שלי לא מתאימות לסנריו הזה, אז יש לי בעיה. אז בעצם, אז רגע, אני בשוונג, כן? אז בעצם, אם אנחנו גם מסתכלים מבחינה מרקטיאלית, וזה בטח רואי אפילו יודע יותר טוב ממני, רוקוס מתחילים להיפגע, כי הטכנולוגיה שלהם, של סמארט אנטנה, היא מתנגשת עם OFDMA. היא מתנגשת עם OFDMA ומתנגשת עם דאונלינג מולטי יוזר מיימו. השילוב בין אנטנות פיקסט, או אנטנות שהן משתנות אדפטיבית, אבל הן בעצם גבוהות בכל ציר התדר, הוא קצת מפריע כשאני רוצה לעבוד בכל סאבקרר בנפרד. בסדר? עוד שאלות? טוב, בואו נמשיך. בואו נמשיך. אני רוצה טיפה, נקרא לזה, לעשות את הדיסקשן שלנו יותר מעניין, ואני רוצה להתייחס למצב שנניח שיש לי 4 אנטנות שידור, אבל עכשיו אני מדבר עם 2 סטיישנים שלכל אחד מהם יש 2 אנטנות. עכשיו שימו לב, המצב הזה הוא fundamentally different מהמצב הקודם. למה הוא fundamentally different? אתם יכולים להגיד, שמע, גם במצב הזה, תיקח את H, תתעלם מהעובדה, נניח, ש-H1 ו-H2 שייכים לאותו סטיישן. תתעלם מהעובדה, מבחינתך יש עכשיו 4 אנטנות, אתה רוצה לשדר אליהם ולהגיע ל-0 מולטי יוזר אינטרפרנס. אז אתה יכול להגיד, תתעלם מזה ותהפוך את המטריצה גם עכשיו. יפה. כי ברור שזה אוברקיל. למה זה אוברקיל? כי האנטנות האלה, הם ג'וינט. ואם הם ג'וינט, אז אני לא צריך לעשות את ה... לא צריך להתאמץ לעשות את הטריק של... לטריק הזה יש מחיר, זאת אומרת, ההיפוך של המטריצה יש לו מחיר במובן של SNR, כן? אני לא צריך להתאמץ כדי שמה שאנטנה ראשונה רואה זה רק S1, ומה שאנטנה שנייה רואה זה רק S2. הם יכולים לבצע את הלינאר פרוססינג בעצמם, כי הם שייכים לאותו מקלט, לאותו אנטיטי. אז... בוודאי, כי הם קרובות. יפה מאוד. הכל נאמר, זה נכון מאוד. בעצם, מה שאני רוצה עכשיו, אם הקריטריון שלי קודם היה ש-H כפול W, ה-equivalent channel, יהיה diagonal matrix, מה שאני רוצה עכשיו זה שהמטריצה תהיה בלוק דיאגונלית. אני רוצה שהסיגנלים, שני הסיגנלים שפונים לסטיישן אחד, הם יתכנסלו בסטיישן 2 וההפך, אבל אני לא רוצה לבצע את הכנסול הזה בתוך כל סטיישן. אני לא יכול להדגיש את זה מספיק, בסדר? אני רוצה לבצע את ההפרדה בין הסטיישנים, אני לא רוצה לבצע את ההפרדה בשידור בין האנטנות של אותו סטיישן, ולכן המטריצה צריכה להיות בלוק דיאגונלית. אז כולם יודעים את זה. כולם יודעים את זה. סליחה? לא בהכרח. גם אם האנטנות הן קופולרייזד, בסוף יש לי נניח טלפון, יש לו 2 אנטנות, בסדר? אתה יודע מה, אני אנסה להסביר את זה אולי בצורה אחרת. בוא נגיד שיש לי טלפון עם 2 אנטנות, והוא מדבר עם AP עם 2 אנטנות בסינגל יוזר מיימו. ה-AP של הסינגל יוזר מיימו בחיים לא יעשה צ'אנל אינברז'ן. הוא בחיים לא ישדר עם H-1. הוא בחיים לא יעשה את זה. הוא יעשה אולי פרקודינג SVD, הוא יעשה אולי פרקודינג GMD. הוא בחיים לא יהפוך את H. למה? כי אתה יכול להגיד, שמע, תשדר פשוט את S, תקלוט את H כפול S, ועוד רעש, בוא נתעלם רגע מהרעש, גם בלי שום מאמץ מיוחד, המקלט יכול להפוך את H. למה אני צריך לבצע את ההפרדה הזאת בשידור? אני לא רוצה לבצע אותה, בסדר? וכמובן שאם אני משתמש בדיטקטור יותר מתוחכם מלינר דיטקשן, אז אני אקבל תוצאות בכלל הרבה יותר טובות. אז זה כאילו, בוא נאמר, זה הבייסיקס. אני בחיים לא עושה צ'אנל אינברז'ן בסינגל יוזר מיימו, אוקיי? אז ברור שאני לא רוצה לעשות צ'אנל אינברז'ן בתוך כל סטיישן בנפרד. ביניהם אני רוצה לייצר את ההפרדה, אבל אני לא רוצה לבצע את ההפרדה בתוך כל סטיישן, אז אני אומר, מתמטית זה אומר ש-HW תהיה בלוק דיאגונלית. בואו נדבר על מה כמעט כולם עושים ב-Wi-Fi 6.
וזה אני אומר, לא אני המצאתי, זה מופיע בדאטה שיט. בלי להגיד שמות, כן? מה כולם עושים. אז בעצם מה שאומרים זה, תשמע, בווי-פיי אתה לא רואה את כל המטריצה H, הפידבק הדיגיטלי הזה שדיברנו עליו פה, ה-explicit feedback, הוא בעצם כולל, הוא מבוסס על ה-SVD של כל אחד מהערוצים, זה פירוק מטריצות מאוד חשוב. אתה בעצם מקבל, אם זה ה-SVD, UD, V-Conj של כל אחד מהערוצים, אתה מקבל את V ואתה מקבל את D. אתה לא מקבל את U, אתה לא מקבל את המטריצה היוניטרית השמאלית. אתה מקבל רק את המטריצה הימנית, ואתה מקבל את המטריצה הדיאגונלית שהיא בעצם הסינגולר וקטורס של הערוץ. מי שצריך הסבר יותר טוב על מה זה SVD, אני יכול לתת לו אולי אחר כך. אז הגישה הפופולרית לסיטואציה הזאת אומרת, תשמע, במקום לשים פה את H1 ו-H2, שזה כאילו כל המטריצה H, ולהפוך אותה, שזה אמרנו הפתרון הגרוע, האוברקיל, בוא תהפוך את DI VI קונג', D1 V1 קונג', ומתחתיו D2 V2 קונג'. בוא נראה למה הגישה הזאת היא מאוד מאוד אפילינג. אם זה הפריקודר, DI VI קונג' במינוס 1, מה יהיה H כפול הפריקודר? אנחנו רוצים ש-H כפול W יהיה מטריצה בלוק, בלוק דיאגונלית. אז H המלאה היא בעצם שני ה-H'ים, H1 ו-H2, אז UI, DI, קונג' עבור שניהם, כן? מוכפל באינברס של ה-DI, VI, קונג' זה החבר הזה. עכשיו בואו נסתכל שנייה, בואו נכפיל את שני הצדדים במטריצה הזאת בלי המינוס 1, כן? אז אנחנו מיד רואים שאנחנו נקבל את UI, DI, VI, קונג'. זאת אומרת ש... התוצאה של הפריקודינג הזה, זה באמת מטריצה שהיא בלוק דיאגונל. זה מה שרצינו. אבל הסאונד שולח את ה-DV כאילו? כן. לא יותר יעיל בפת אורך הדאטל שלוח את H, פחות איברים? לא. כי D היא מטריצה יוניטרית, היא לא מטריצה... V כמו H, לא? בגודל... סליחה, V היא מטריצה יוניטרית, ו-D היא מטריצה דיאגונלית. אז אני אקסיים את המשפט. D, אתה לא מעביר אותה... as is, אתה מביא רק את הזוויות שמייצרות אותה. אבל היא מטריצה יוניטרית. אם היא יוניטרית, זאת אומרת שהיא מטריצת סיבוב. אני יכול לייצג אותה באמצעות זוויות, זה פחות אינפורמציה מאשר להעבירתי. אוקיי, אז אנחנו מבינים שבעצם HW היא מטריצה בלוק דיאגונל, שאני אומר, זה בעצם מה שרצינו. וזאת הסיבה שהגישה הזאת גם מבוססת על ה-building blocks של הפידבק של Wi-Fi, DI ו-VI, לא צריך לדעת את U, וגם מקבלים בסוף מטריצה שהיא בלוק דיאגונל, וזאת הסיבה שזה מה שחי כמעט בכל הצ'יפים של ה-Wi-Fi 6 שנמצאים היום בעולם, וגם אלה שהולכים להגיע לבית אחד החצי הראשון של 2020, לגבי אחרים אני כבר לא יודע, אולי הם כבר יעשו קטשאפ, כן? אבל... כשאנחנו הסתכלנו על הפתרון הזה, אנחנו חיים את המתרחש בעולמנו, כן? כשהסתכלנו על הפתרון הזה, אז אני חייב להיות שאני הסתכלתי עליו ומשהו הרגיש לי, באמת, פיזית הרגשתי איתו לא טוב. למה הפתרון הזה מרגיש לא טוב? כי מה זה המטריצות U1 ו-U2? איזה מין מטריצות הן? יוניטריות. המטריצות U1 ו-U2 הן לא סתם מטריצות, הן מטריצות סיבוב, הן מטריצות יוניטריות. מה שאומר, למישהו קצת experience במיימו, מה שאומר זה שבעצם המטריצה HW הזאת היא אקוויוולנטית במובן מיימו, היא אקוויוולנטית במובן מיימו למטריצת יחידה. במובן של הביצועים של המיימו, בגלל שאומנם המטריצה היא בלוק דיאגונל, אבל אם נסתכל עליה רגע, כל העמודות שלה לחלוטין אורתוגונליות. היא לא מטריצה בלוק דיאגונל במובן הרגיל שהיינו חושבים, היא מטריצה בלוק דיאגונל מאוד מיוחדת, אבל שכל העמודות שלה לחלוטין אורתוגונליות. ובגלל שכל העמודות שלה אורתוגונליות, מבחינת ביצועי מיימו, היא שקולה למטריצה דיאגונלית. אז בלי הוכחה, אם היא שקולה למטריצה דיאגונלית, אז מה עשיתי? כלום. אם היא שקולה למטריצה דיאגונלית, זה כמו לעשות full channel inversion. זה כמו להפוך את H. ומה זה היה להפוך את H? זה היה ממש לדאוג שכל אחת מהאנטנות תקבל את ה-S שלה, כמו כאילו שהתעלמתי מה-joint processing
של כל סטיישן בנפרד. לא מרגיש טוב כל העניין הזה, כן? לא מרגיש טוב. אבל שוב, זאת הסכמה שהיא מתבצעת כמעט בכל המשדרים של ה-Wi-Fi 6 בעולם. ואז התחלנו לחשוב על, על הסיפור הזה קצת אחרת. לא, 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 לא. הסאונדינג הוא זהה. אני לא עובד עם, אני לא הולך לעבוד עכשיו עם אינפורמציה חדשה. אני אעשה, אבל הפריקודינג הוא פרופייטרי. זאת אומרת, אני עובד בדיוק עם אותו אינטר-אופרביליטי, אני מקבל בדיוק, אני משתמש בפידבקים שהסטיישן, אין לי שליטה על זה. אני משתמש בפידבקים שהסטיישן, הם מעבירים לי D ו-V לפי התקן, אבל אני בונה את הפריקודר שלי אחרת, ואני רוצה לדבר אתכם טיפה על איך אנחנו בונים את הפריקודר שלנו. אם אני משווה את שתי השיטות, כשדיברנו על ה-computation effort, כנראה בשיטה השנייה הוא יותר נמוך. זה היפוך מטריצה, בכל מקרה, למה זה יותר נמוך? בכל מקרה, זה היה להפוך מטריצה. היפוך מטריצה זה כי הוא שני מדעי זה יותר קטנות. לא, זה היפוך של כל המטריצה. זה היפוך של כל המטריצה, אני לא הופך כל אחד מהם בנפרד. אני לוקח את כל המטריצה הזאת, והופך אותה. מה המחוקק רצה לחסוך? לא, המחוקק לא רצה לחסוך, המחוקק רצה להגיע לביצועים יותר טובים. הוא לא ניסה לחסוך computational power. הוא ניסה להגיע למטריצה בלוק דיאגונלית במקום דיאגונלית, בגלל שיש ג'וינט פרוססינג בכל אחד מהסטיישנים. לא, המטרה פה היא לא לחסוך בחישובים. אוקיי? אז בואו, אני רוצה להציג לכם גישה קצת אחרת לבעיה. נקראת null space projection, ובעצם אנחנו בונים את הפתרון הזה בשני שלבים. בשלב הראשון אנחנו אומרים, בשלב הראשון כל מה שאני רוצה זה רק לדאוג להפרדה בין הסטיישנים, לא בין האנטנות של אותו סטיישן, בין סטיישן 1 לסטיישן 2. זה מה שאני רוצה. ואחר כך כבר נראה מה אני עושה, כן? אבל אני אומר, השלב הראשון, step 1, תייצר את ההפרדה. איך אני מייצר הפרדה בין הסטיישנים? אז אם אני בעצם מנסה כאילו ממש לרדת לבסיס, מה שאני רוצה, זה לעבוד עם ה-null space basis של כל אחד מהסטיישנים. בואו, אני מחזיר אתכם לשנה הראשונה באוניברסיטה. null space של מטריצה, נניח orthonormal null space, basis of a null space, זה בעצם, נחשוב על זה ככה, אוסף כל הוקטורים, כן, שהם אורתוגונליים, למטריצה. זאת אומרת שאם אני אכפיל את המטריצה בווקטורים האלה, אני אקבל אפס. ואנחנו בדרך כלל מגדירים לנאנספייס, אנחנו מגדירים בסיס. זאת אומרת, אנחנו נניח למטריצה שהיא מטריצה 2 על 4, נגיד נקרא לזה A, אני יכול להגדיר את הנאנספייס שלה, N, זה נקרא null space basis. וזה וקטורים אורתונורמליים ש-A תהיה 4 על 2 במקרה הזה, ש-A כפול N תהיה מטריצה של אפסים. עכשיו שימו לב לנקודה המאוד חשובה הזאת. אם אני אגדיר כל קומבינציה לינארית של הוקטורים האלה שהם null space basis, כל קומבינציה לינארית תהיה אורתוגונלית, ל-A, אוקיי? זאת אומרת, אם אני יודע את ה-null space basis של מטריצה, אז כל קומבינציה לינארית של הבסיס הזה עדיין תהיה אורתוגונלית למטריצה. אז מה בעצם זה אומר מבחינת downlink multi-user MIMO? אני רוצה לשדר, הסיגנל המשודר שלי יהיה W1 כפול S1, ועוד W2 כפול S2. זה המידע שממוען לסטיישן 1, ו-W2 S2 ממוען לסטיישן 2. מה שאני רוצה זה שהאינפורמציה שאני משדר לסטיישן 1 תתאפס לחלוטין, בגישה הזאת, יש גישות אחרות, תתאפס לחלוטין במקלט 2. אז בעצם מה שאני רוצה זה ש-H2W1 יהיה 0. אם אני הולך לגישה הזאת, אם אני אדאג ש-W1 יהיה קומבינציה לינארית של N2, לינארית של הבסיס N2,
אם W1 יהיה קומבינציה לינארית של ה-Null Space Basis של H2, אז זה יתקיים, כמו פה. זאת אומרת, בעצם מה שאני רוצה, כשאני מנסה מתמטית להגיד מה זה ההפרדה הזאת בין הסטיישנים, אבל בתוך סטיישן אני לא רוצה לבצע את ההפרדה, אז מה שאני אומר, אני רוצה שהפריקורדר לסטיישן 1 יהיה קומבינציה לינארית של ה-Null Space Basis של הערוץ שמתאים לסטיישן השני, אוקיי? אם יש לך שלושה, אתה רוצה להפעיל אותו גם השלישי? כן, אני רוצה בנל ספייס של שני אחרים. שאחד מתאים לנל ספייס של שני אחרים, כן, בדיוק, יפה מאוד. אבל לא ספק שנה ראשונה, אבל לכל מה שיש נל ספייס... תכף ניגע בזה. נל ספייס הוא לא יוניק, כן? הוא לא יוניק. אבל תמיד יש אותו בהכרח למטריצה לא טריוויאליה, לא שכולו. כן, תמיד. אז תמיד יש, כמה וקטורים יש, זאת שאלה מה הרנק של המטריצה. נניח אם מטריצה הרנק שלה הוא אחד, אז כמובן שבנל ספייס בייסיס שלה הוא יותר וקטורים, כן? אוקיי, אז אנחנו מסתכלים על פתרון מהסוג W1, הוא קומבינציה לינארית של הנל ספייס בייסיס של H2, זאת אומרת הוא יהיה N2 כפול A1, זאת אומרת ש... H2 כפול W1, אם נכתוב H2 כפול N2 A1, H2 N2 הוא 0, זאת אומרת הוא כמובן 0. אבל אם אני מגביל את עצמי לפריקודר שהוא קומבינציה לינארית של הנל ספייס של השני, אז אני דאגתי להפרדה ביניהם. כן, הפריקודר W1 לא יגיע בכלל ל-H2. הוא לא יגיע לאנטנות לצורך העניין, הוא מייצר... התאבכות הורסת מוחלטת באנטנות של H2. אבל עכשיו אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, אוקיי, אבל מה אנחנו רואים בסטיישן שלי? אז בסטיישן שלי אני רואה את H1, W1 ועוד רעש, כי השני גם כן התבטל כמובן, זה יהיה H1. עכשיו, החבר הזה זה בעצם W1, כן? H1, N2, A1. זאת אומרת, במונחים של הסטיישן שלי, אני רואה את המטריצה האקוויוולנטית, H1, N2, היא מטריצה יותר קטנה, היא מטריצה 2 על 2. זאת אומרת שעכשיו בעצם בשיטת הקומקום חזרתי לבעיית סינגילוס או מיימו. יש לי בעיית מיימו 2 על 2, אין שום הפרעות מהסטיישנים האחרים, אין שום בעיה מהסטיישנים האחרים. בכל סטיישן בנפרד אני בבעיית 2 על 2, ולבעיית 2 על 2 יש לי אחלה פתרונות, יש לי סט כלים נהדר, יש לי SVD based solution, יש לי GMD based solution, יש לי open loop solution, יש לי הרבה פתרונות לבעיית מיימו single user 2 על 2, ואת כל הטולבוקס הזה אני יכול עכשיו להשתמש בו לבעיה של המולטי יוזר מיימו. אני חוזר רגע לשאלה שלך, שאלה מצוינת, איך לעזאזל אני מוצא את הבסיס הזה? כן, איך לעזאזל אני מוצא את הבסיס הזה? אז נתחיל בלי ה-D ו-V. אז בעצם הפתרון, המציאה של נל ספייס של מטריצה, זה פעולה שהיא מאוד מאוד קלה, כי היא מבוססת על הפירוק QR של מטריצה. יש למטריצות הרבה סוגים של פירוקים, יש QR, יש SVD, יש פירוקים אחרים. QR זה by far הפירוק הפשוט ביותר. אם אני לוקח את H2 נניח, ואני מפרק את H2 קונג, שהיא תהיה מטריצה גבוהה ורזה, מפרק אותו על ה-QR שלה, אז בעצם החצי השני של המטריצת Q הוא ה-Null Space Basis של המטריצה. זאת אומרת, אני ככה עושה את זה. פירוק QR בכל מכונת מיימו זה ה-Bread and Butter, כן? זה הכי בסיסי. אני יכול להגיד לך יותר מזה, שאני בעצם לא צריך בכלל את H, אני צריך רק את V. כי כל דבר שיהיה אורתוגונל בנל ספייס של V, זה די ברור מהמבנה של V קונג' יהיה בנל ספייס של H. אז מספיק לעבוד רק עם ה... זאת אומרת, יש לנו גם גישה שמבחינה חישובית היא מאוד מאוד, היא מאוד, מאוד קלה, כי היא מבוססת על פירוק QR, שזה הפירוק הבסיסי ביותר שאנחנו עושים במיימו, והיא גם perfectly aligned עם התקן, כי אני לא צריך לדעת את AI, אני צריך לדעת את VI קונג. אוקיי, בואו נסתכל על ביצועים, כי בעצם דיברתי הרבה על כל מיני שיקולים, אבל בואו נסתכל על הביצועים, ובסוף, it all sums up to this. חבר'ה, זה הביצועים של הסכמה שכל המתחרים שלנו עושים, כן? זאת שעושה את ההיפוך של DI, VI קונג,
וזה הביצועים של NAS Space Projection. 11 dB. שוב, אני כבר הרבה שנים במקצוע הזה, אני לא נתקל הרבה פעמים בשני אלגוריתמים שפותרים את אותה בעיה שיש להם פער של 11 dB. כן? אז זה במקרה של, של QPSK, במקרה של 16 קוואם. כן, כן. במקרה של 16 קוואם, הפערים עדיין עצומים, 9.5 dB, וגם במודולציות יותר גבוהות, וגם במצב שיש גרופינג, כי התוצאות האלה הן נטולות גרופינג, רק כדי שיהיה איזשהו בנצ'מארק פשוט, בגלל שבעצם אני פותר את הבעיה בתוך סטיישן בנפרד, אז כל התוצאות האלה נשארות גדולות גם כשאני מבצע גרופינג נכון, כי בעצם הבעיה היא ה-co-located antenna ולא המרחק בין הסטיישנים, בין הסטיישנים השונים. אז אני יכול להגיד לכם רק שזה דוגמה, כי לא רציתי להציג תיאוריה יותר מדי גדולה וכבדה, אבל בעצם גם, כי פה הצגתי איזשהו מקרה פרטי שבו אני מבצע full rank transmission, זאת אומרת יש לי 4 אנטנות ואני משדר לשני סטיישנים שלכל אחד מהם יש 2 אנטנות, זה full rank, כן, אני ממש מבצע את כל, כל כמות הסטרימים שאני יכול ובדיוק מתאים לכמות האנטנות במקלט, אבל בעצם יש הרחבה לגישה הזאת לכל כמות, זאת אומרת נניח יש לי 6 אנטנות, אני יכול לשדר לשלושה סטיישנים שלכל אחד מהם יש 3 אנטנות, שני סטרימים כל אחד, או לאחד שלוש ולשלישי אחד. זאת אומרת, אין... סימולציה של מטלאב, כאילו, שזה ניסוי... זה סימולציה של מטלאב, אבל אנחנו כבר די מתקנים גם ניסוי סאב. כשאתה עושה סימולציה, סתם שאלה, אתם משתמשים לערוץ בפייסדרי ספרייה שלה עם האריו... אתה לא מכיר אותי כבר מספיק שנים כדי לדעת שלא משתמש בשום טולבוקס של מטלאב. לא, אתם כותבים את זה גאומטרי? הכל לבן, הכל לבן. יש לנו גם, טוב, קודם כל זה עניין של תפיסת עולם, כן, אני לא אוהב לעבוד עם טולבוקסים, כי טולבוקסים בסוף אני לא יודע באמת מה ממשו שם. TGND זה הערוץ שמוגדר בווי-פיי, אבל אנחנו בונים אותו בעצמנו. לקחת את הטאפים וממש את הסקאטררים בפי הטאפים. עשינו את זה גם ביחד פעם, אתה יודע שאנחנו יודעים לעשות את זה. כן, אז לא, אז אנחנו עובדים גם, אנחנו גם מגדירים מודלים גיאומטריים שמניחים, כי ה-TGND הוא בעצם מניח מבנה אנטנות מאוד פרימיטיבי. כן, כי הם הוציאו כבר את המודל גיאומטרי במטלה. כן, כן, כן. ספרה שפזר. כן. אז אנחנו עובדים, אנחנו מאוד מתקדמים מהבחינות הזאת. יש לנו גם כן מערכי אנטנות שלנו, שיש להם כאילו תיאור ב-3D, כן? וגם גיאומטרי וגם סטוכסטי, וכתוב, אנחנו תוכנים את זה בהרבה כיוונים שונים, וגם חוואוי מאוד חזקה בחיפוש של הפינות וה-use cases, אז אנחנו נדרשים להוכיח את האלגוריתמיקה שלנו גם במצבים שקורלציה מאוד גבוהה, וכל מיני סיטואציות כאלה, לכאורה איזוטריות, אבל זה נורא חשוב לקורפורט, שכי הוא לא משנה מאיזה כיוון בוחנים אותו, הוא תמיד יהיה without negative gain, אז אנחנו מהבחינה הזאת מאוד... מאוד חזקים. אז אני רוצה רגע לחזור ל... ההבדלים הם בעצם גרופים, כלומר אין משמעות לכוח חישוב? הכוח חישוב, בצד של המקלט אנחנו מניחים את משהו סטנדרטי ב-2x2 שזה ניר MLD, אבל זה בעצם כל הסטיישנים הם כאלה. אם אני מנסה כאילו לפשט את כל הסיפור הזה ולשאול, אוקיי, אבל בעצם מאיפה זה בא? בעצם מכל הסיפור הזה מאיפה זה בא? אז אני אומר, שם את כל המתמטיקה בצד. אז בוא נניח שיש לי סטיישן שיש לו דיטקטור טוב, יש לו דיטקטור ניר MLD, איזה מין KBS או MQRD או משהו כזה, אבל היום כמעט לכולם, בשתי אנטנות, שני סטרימים, כמעט לכולם יש דיטקטור שהוא ניר אופטימל. אז אם הייתי עובד בסינגל יוזר מיימו, הייתי מקבל ביצועים נהדרים, דייברסיטי עוד RN, הרגע אין חלקיהם במקרה של ריילי. אם אני הייתי עושה צ'אנל אינברז'ן במשדר, עושה את הדבר הנוראי הזה, את הפאול הנוראי הזה, אף אחד לא עושה אותו בסינגל יוזר מיימו, כן? אם הייתי עושה אותו בסינגל יוזר מיימו, הייתי מקבל ביצועים של זירו פורסינג דיטקטור, גם אם הדיטקטור שלי הוא MLD. גם אם הדיטקטור שלי מושלם, הביצועים של הסיסטם יהיו כאילו של הדיטקטור הפשוט ביותר, הזירו פורסינג. אז בעצם אם אני מנסה כאילו להסביר את זה ממעוף הציפור, בלי להיכנס למתמטיקה, NSP מאפשר לדיטקטור MLD במקלט להשיג את מה שהוא יודע להשיג.
והגישה של ההיפוך של DIVI-CONG היא בעצם מכריחה את המקלט, גם אם הוא מקלט מושלם, גם אם הוא מקלט MLD, לסבול מביצועים של Zero Forcing. ומפה הפער המאוד מאוד גדול. בסדר? כלומר, האופטימיזציה היא על מולטי-יוזר מיימו, לעומת... כאן הכל זה דאונלינק מולטי-יוזר מיימו, אבל שים לב, אני מדבר על דאונלינק מולטי-יוזר מיימו עם מולטיפל סטרימס לכל סטיישן, ובמקרה הזה ההנחה שהיא הנחה מאוד סבירה, כי אנחנו מכירים מה קורה בשוק, וגם מכירים את הצ'יפים שאנחנו מייצרים לסטיישנים. כמובן שבשתי האנטנות כולם עושים ב-2019 ניר MLD. כן? אז אני אומר, הגישה הזאת מאפשרת לך ליהנות מהביצועים של הניר MLD גם בתנאים של דאונלינק מולטי-יוזר מיימו, והגישה הסטנדרטית היא פשוט מחרבת את הביצועים של ה-MLD והופכת אותם, גם אם הוא MLD, גם אם הוא מפעיל MLD ומבצע הפאור קונסמפשן שלו הוא MLD וכולי, הביצועים שלו יהיו ביצועים של הדטקטור הפשוט ביותר שהוא Zero Forcing, של Channel Inversion. במקלט. למה זה רגיש לא רגיש כאילו שם מסתימש? זה לא רגיש יותר מהגישה הרגילה. זה בדיוק אותה רגישות. כי בסוף הרגישות של ה-Channel Estimation, אם אני חוזר לפה, קודם, זו שאלה טובה. בואו נחזור ממש לבייסיקס. ממש לבייסיקס, בסדר? אז הרגישות של ה-Channel Estimation היא הרגישות של ההיפוך של Edge. עכשיו, מה זה ההיפוך של Edge? ההיפוך של Edge זה היצירה של האורתוגונליות בין הסטיישנים. בתוך כל סטיישן בנפרד אני לא רגיש לשגיאה הזאת, נכון? כי יש לי Joint Processing במקלט. אז בעצם ה-Null Space Projection שמבצע הפרדה לינארית בין הסטיישנים השונים בין הגישה הרגילה של ההיפוך או ההיפוך של ה-DIVI-CON שאמרנו שזה אותו דבר, הם רגישים מבחינת Channel Estimation Error בדיוק אותו דבר. אין איזה עדיפות למישהו מבחינה. זה ברור לך? זה ברור לי, אבל אני חושב שזה לא מבחינת שאנליסט מיישן הם מבחינת שאנליסט מיישן הם מבחינת שאנליסט מיישן. אבל זהו שאני, אבל אוקיי, אז מעולה. אני רוצה נלינג רק בין הסטיישנים. תהייתי שנייה. אני רוצה נלינג רק, תהייתי. כן. רק בין הסטיישנים. אבל הגישה השנייה מכריחה נלינג גם בתוך אותו סטיישן. אוקיי? אז אני בסך הכל מייצר, אתה יכול לחשוב על זה, פחות נלינג מהגישה השנייה. אני לא יכול להיות יותר רגיש ממנה. הבחירה של היוזרים, יצירת הגופים, זה הטסק המרכזי, נכון? כן, אבל הטסק הזה, אתה יכול לחשוב עליו, הוא בדיוק, מכיוון שזה בין הסטיישנים, הוא משותף לשתי הגישות האלה, בדיוק באותו אופן. אותו צריך לעשות בכל מקרה. עכשיו, once בחרת גרופ, אוקיי, מה הפרקורדר שאתה משתמש? כאן אתה יכול להשתמש בפסאודו אינברס של DIVI-CONG או בנאספייס. כדי שאתה יכול לשדר ל-4 כל אחד סטרים אחד, או ל-2 כל אחד שני סטרימים, יכול להיות שבשיטה הקודמת הם יעדיפו לשדר 4 חוקים. נכון. אתה יכול לחשוב על זה כמו הרחבה של בעת הסקדג'ולינג. למי אני בכלל משדר בו זמנית? טוב, אז אני רוצה... צריך את העניין אם ל-AP יש יותר מ-4 אנטנות, וצריך את העניין או ש... אתה שואל מבחינת קומפלקסיטי? כן. אנחנו יודעים לעשות את זה בקומפלקסיטי מאוד קומפרבילי לפסאודו-אינברס. ההבדלים הם קלים. כאילו זה אף פעם לא בדיוק, אבל הם הבדלים קלים. בגלל שהחישוב של ה-Null Space הוא חישוב פשוט שמבוסס על QR, תחשוב על זה שבעצם כל היפוך של מטריצה, או נאמר, רוב שיטות ההיפוך מבוססות על פירוק מטריציוני כזה או אחר, או QR, או נגיד צ'ולסקי, אבל בסוף, בשלב הראשון, אתה חייב לבצע את ה-QR'ים האלה, אז בעצם ה-QR עכשיו משמש בצורה קצת אחרת. אני זוכר שנגיד פירוק SVD של מטריצה 4x4 זה משהו מטורף. באים פה SVD, QR זה מטריצה... אתה עושה SVD, ואתה גם 4 אנטנות ב-Station. לא, לא עושה SVD, לא עושה. ואם יש SVD, ה-Station עשה אותו, והוא מחזיר את התשובה, אני לא צריך לחזור עליו עוד פעם. גם אני זוכר את ה-SVD שלנו. טוב, אני רוצה רגע לדבר איתכם קצת על... גם לעשות איזשהו רפא וגם לדבר טיפה על העתיד. אז תראו, מה שניסיתי בעצם להסביר בהרצאה הקצרה, זה אחד, לתת לכם קצת פלייבר של מה זה דאונלינק מולטי-יוזר מיימו, למה בעצם, שזה בעיניי אולי הכי חשוב,
למה דאוניק מלטי יוזר מיימו זה סכמה כל כך חשובה בתקשורת מודרנית, ואני חוזר עוד פעם, היא חשובה כי זה בעצם כמעט הדרך היחידה שלי להמשיך ולהגדיל את כמות הסטרימים, גם בתנאים שהערוץ הפיזיקלי של הסינגל יוזר לא מאפשר לי. זאת אומרת, לא משנה כמה אנטנות יהיו לי, הערוץ הפיזיקלי, אם אני קור פולרייז בתרחישים של ניר ליין אוף סייט, יהיה קרוב לרנק 1, ודואל פולרייז זה יהיה רנק 2. אוקיי, אבל יש לי 16 אנטנות, אני לא רוצה לשדר שני סטרימים, אני רוצה לשדר 16, כן? אז הדאונינג מלטי יוזר מיימו מאפשר לנו להמשיך ולהגדיל את כמות הסטרימים, וזה כמובן מה שמאפשר לנו להגדיל את הקפסיטי. דיברנו גם טיפה על שיטות לקבל את הפידבק שנדרש. מה שאנחנו רואים אבל מעבר לזה, זה שהתקן מגדיר את הצורה שבה הפידבק עובר, הוא לא מגדיר איך הפרקורדינג מתבצע, ואנחנו רואים שכאילו בעולם הפרופייטרי, בעולם שבו אנחנו מחליטים איך אנחנו מבצעים את הפרקורדר, יכול להיות פער עצום בין שתי מערכות ששתיהן מתאימות לתקן, שתיהן יעברו את ה-WFA compliance וכולי, אבל הביצועים הסופיים יכולים להיות הבדל של שמיים וארץ. אם אני מסתכל טיפה על העתיד, אז Wi-Fi 7, ה-11BE, יגדיל עוד יותר את כמות האנטנות, בין אם זה יהיה הגדלה של כמות האנטנות ב-AP ספציפי, או בין אם זה יהיה קורפוריישן בין כמה AP'ים, נגיד כל אחד עם 8, אבל שני AP'ים משתפים פעולה ומבצעים Joint Transmission ביחד, ככה שהבעיות האלה והפתרונות האלה הם כאן להישאר, ואנחנו ממשיכים לעבוד מאוד קשה על העניין הזה. בוא נאמר, הפרונטיר מבחינתי, וזה גם קשור לשיחות שיהיה לנו רואי, הפרונטיר מבחינתי זה לייצר שיטות שהן רובסטיות למוביליטי, כי אמרנו קודם שהכל, אני רוצה להפוך מטריצה, ראינו ש... איפה? מחקתי אותה כבר. ששינוי בפולריות של מטריצה משנה את הכל. אתם יכולים לנחש, נניח ב-5 גיג, שאורך גל הוא 6 סנטימטר, תזוזות של מילימטרים כבר משנות את הפאזות במערכת, ולכן כמובן שאם הערוץ AG השתנה, אני עשיתי קפצ'ר לערוץ בזמן מסוים, בזמן השידור AG הוא כבר אחר, בגלל שהייתה תזוזה מילימטרית, ממש של מילימטרים בסנריו הפיזיקלי, אז אני מתחיל להפסיד, הנאלינג הם קומפרומייזד וכולי, ולדעתי זה הפרונטיר הבא, להפוך את הסכמות האלה להרבה יותר פרקטיות. היום דאונינג מלטי יוזר מיימו בתנאים של מוביליות הוא מתחיל להיפגע ולפעמים להיפגע מאוד, והמוביליות לא חייבת להיות של הסטיישנים אלא גם של האנביירמנט, ואני מקווה שאנחנו נוכל לפצח את האגוז הזה ושיכולה להוביל מערכות שהן מאוד מאוד רובסטיות ומסוגלות להשיג את הרווחים הגדולים האלה של דאונלינק מלטי יוזר מיימו גם בתרחישים הרבה יותר מובילים מהיום, של תחנת רכבת, של מול וכולי, ואני חושב שאנחנו בדרך לשם. מה הזמן קוהרנס היום שהמקובל כאילו בין סאונדים לסאונדים לשמר תוצאות? אז היום הזמנים הם די קצרים, זה עשרות מילי שנים. בסוף כמעט כל פקט של MUI מה שודר. כן, שודר, אוקיי. אבל זה לא יצא לכם שבחשבון שהאוברד משתווה בדיוק לגיים? לא. לא בכל התרחישים. בחלק מהתרחישים כן, בחלק מהתרחישים אנחנו רואים עדיין גיין גדול של מלטי יוזר מיימו. אבל אפשר לשבת על המספרים האלה אחר כך. בהחלט, אם הערוץ הוא מאוד מאוד מובילי ואני צריך לדגום אותו הרבה מאוד, אז ברור שבאיזשהו שאלה האוברד יכריע אותי. אבל זה לא כל התרחישים. הרבה מאוד. המערכת שלנו שתהיה בקרוב available של 11AX כוללת 8 עד 12 אנטנות, ואנחנו יודעים לעשות גרופים של עד 8 סטיישנים, ואנחנו יודעים לתמוך בהמון המון גרופים כאלה, אבל בשידור אחד עד 8, עד 8 ספאשל סטרנס. עוד שאלות? מה? הוא יהיה generally available בסוף קיפשטן, 2020. מה? לא בארצות הברית. באזורים שהוא available, כן. לא, אבל היא מייצרת את הצ'יפים של עצמה. עוד שאלות? סליחה. אז ההרצאה הזאת הייתה על דאונלינק. אפלינק מיימו במילה אחת זה עד כדי נושא הסינכרון, שהם בעצם, עם מי דיברתי איתך? עד כדי נושא הסינכרון, שבעצם הם underlying את הכל. אתה חייב לדאוג שהסטיישנים שלך ייכנסו בתוך סייקיק פרפיקס והם יהיו נניח עד 100 הרץ.
מסונכרנים. עד כדי הנושאים האלה של הסנכרון, הבעיה של האפלינק מולטי-יוזר מיימו דיטקשן היא בעיית מיימו רגילה. זאת אומרת, יש לך 8 ספאשל סטרימס, תפתור בעיית מיימו 8x8, ומהבחינה הזאת אני חושב אנחנו הרבה יותר מצ'ור, כי העולם הזה של מיימו דיטקשן, אני אחר בעלה בו, כבר עולם שקיים הרבה זמן, 8x8 גם כבר היה לנו מספיק הדזאפ כדי לפתח אלגוריתמים מאוד יעילים. אין שם איזה game changer מהבחינה אותי. אנחנו מצליחים להשיג capacity מאוד גבוה, אנחנו הרבה יותר רובסטים מאשר בדאונינג. כי בדאונינג אני מבצע capturing, מפעיל pre-coder, ואם הערוץ משתנה, אז הוא משתנה. אין לי, זה כמו, תחשוב על זה כמו להשוות ירי עם פגז או ירי עם טיל. פגז ירית אותו, מרגע שירית אותו כבר אין לך שליטה עליו. אם המטרה זה, אז אתה תחתי. וטיל אתה עוד יכול, אפלינק אתה יכול לעשות מנוברים, כן? אתה יכול עוד לעקוב ולשנות. הכל בידיים שלך, יש לך channel estimation מאוד עדכני כשאתה עושה דיטקציה. אז שתי הבעיות האלה מאוד שונות. שוב, הקושי, רק לסכם את זה, הקושי באפלינג מלטי יוזר מיימו זה הדיטקשן, אבל we're on top of it. לגבי מה שפתרתם למנאלי, ציירת 4 משדר 2-2 מקלטים, הייתי מסתכל על זה בעיה בלי המתמטיקה של one way or the other, מחפש את המטריצות פרקודינג האופטימליות, ובאופטימיזציה נומרית או... הייתי מגיע בסוף לאנליק שהוא הפתרון האופטימלי לבעיה, או ש... תראה, זאת שאלה מצוינת ויש לה גם פתרונות כאילו קלאסיים. הפתרון שמייצר נאלינג הוא פתרון שהוא מתקרב לאופטימום ב-SNR גבוה. תחשוב שאם אני נניח נמצא ב-SNR מאוד נמוך ואני עובד ב... לא יודע, ב-QPSK, אז אם אני עובד ב-SNR של, לא יודע, 4 dB ויש אינטרפירנס של 12 dB, לא אכפת לי ממנו. ואתה גם קרוב לאופטימלי, פשוט האופטימלי גרוע. לא, מה שאני רוצה לומר זה שאני לא צריך להתעקש על נאלינג בכלל, אוקיי? ב-SNR נמוך, הנאלינג יכול להיות מאוד קומפרומייז וזה בסדר. אני לא אשקיע הרבה מאוד ביצירה של נאל מושלם, ויצירה של נאל מושלם אני משלם עליה ב-SNR ל-Desired User. אני, נגיד, ה-MMSC pre-coder הוא התקרב מאוד לצמצם את הנאלינג שלי. זאת אומרת, זה לא יהיה pseudo-inverse מלא, זה יהיה MMSC. אבל ב-SNR גבוה, ששם זה בעיקר מעניין אותנו הדאונלינק מלטי יוזר מיימו, אחרת הפתרונות של OFDMA באמת הם יותר כדאיים מבחינת אוברהד, שם הפתרון של הנאל ספייס הוא הפתרון הנכון. הוא מתקרב לו, הוא לא אופטימלי, הוא מתקרב. שאלות? גיא, תודה רבה.